Israel and we will feed you celery and danke schön. יש יהדות קשה, יש סיפור אישי, דרמה אמיתית, קורעת לב, אין לי עם האבא, גידל אותי זאב, יש לי 17 אחים, אני רקדתי עם פילים, כל המשפחה שלי, עדיין חרדים. מה אתה אומר, אני אשים על זה בלילה לבד בתקווה, יתפוס, יענה אנשים?